מה השאלה? השאלה כזאת. בזמן שאני עובדת, ובעצם בסוף הפגישה אני מקבלת כסף, כי זאת פרנסתי, אני בעצם כל הפגישה בלחץ מסוים פנימי לספק את המקסימום. בגלל הרצון שלי לספק את המקסימום, אני לא משוחררת, אני לא מרגישה... אז את לא מספקת את המקסימום. ואז גם אני לא מספקת את... לא, אני... אוקיי, לא משנה. אז מה השאלה? השאלה היא, אני רוצה לעשות שינוי ולהרגיש, גם אם זה כאילו זה, מלחיץ אותי זה שמשלמת, ומשלמת כסף, כן? טוב, לא סתם, ואני כאילו צריכה לעשות, להיות עבד שלה, כאילו, מין הרגשה כזאת. בקיצור, גילית שזה קשה לעבוד. נכון? כי אתה עבד, אתה עבד של מישהו. כן, גיליתי. נכון, צודקת. זה העניין, אוקיי, בשורש... צודקת, זה תובנה גדולה, גילית שאת עבד, נכון. גיליתי עוד קודם שאני עבד, פשוט אני... סתם גילי, עכשיו חוויתי את זה יותר טוב. עכשיו חוויתי את זה בצורה שכבר אני עושה את זה, אני כבר מסכימה להיות עבד, אבל אז אני... ללחצת, אני גם עושה את העבודה כבר פחות טוב, כי את חובה שאת עבד. כבר אני מסכימה להיות עבד, אבל החוויה תוך כדי העבדות... עכשיו גילית שהחיים קשים. הבנו? עכשיו אני אסביר לך מה הפתרון, תתרכזי. התשובה היא כזאת. את צריכה בתוכך לשחרר את התלות שלך בבן אדם, בכסף, בהכל. את צריכה להגיע למצב. אם לא ייתנו לך כסף, מה יקרה? תמותי ברעב. בסדר? את צריכה להגיע למצב שמבחינתך למות ברעב זה טוב. אחרי שתגיעי למצב שמבחינתך למות ברעב זה טוב, קודם כל זה שחרר אותך. אחר כך תגידי, אני למות ברעב זה טוב, אבל בא לי מסיבה כזו או אחרת, מאותה סיבה שיש נפרדות. בסדר? מאותה סיבה בא לי לעבוד, בא לי לרצות, כן, בא לי לרצות רצונות, במסגרת הרצונות, עכשיו אני באמת עבד שלה, ואני אעשה את המיטב, בשביל לספק אותה, ויכול להיות באמת שהלקוחה לא תהיה מרוצה, יכול להיות, כל מה שאמרת עכשיו יישאר, אבל זה לא יפריע לך, כי את חובה שאת בוחרת את זה, כי טוב לך מבפנים. מה שמציק לך, זה שבתוכך את חובה את האומללות שאת תלויה בזה, שאת לא חופשייה, זה כאילו כמו מישהו שעתיים תופס לך את הידיים, אתה מבין, אה? אני לא יכולה, בא לי לעשות באותה פגישה אפילו סתם ללכת, לשם סיגריה, איתה אפילו, אבל לא מרשה לעצמי, כי אני כאילו מנהולה. את חובה חוויית צמצום, את פעם היית אלוהים, ובגלל שפעם היית אלוהים זה מאוד מפריע לך שאת לא אלוהים. ולכן הפתרון זה להיות אלוהים. עכשיו אני אעמיק את העניין הזה, כי אני, לפני שחוויתי, זאת חוויה חדשה. זאת אומרת, היא הייתה שם. רק התבוננת בה מחדש. התבוננתי בה, ואז היא פשוט מטריפה אותי עכשיו, ממש קשה. חשבתי שכבר, אני מבחינתי חשבתי שכבר עשיתי, כבר אני כבר משוחררת. היא כבר ברצון לתת. אני כבר משוחררת. אין לי שום רצון לקבל, רק רצון לתת, כן. ולידו, גם משתחררת, הגעתי למצב שלא נורא, אני אמות, מה, הגעתי לה... תהליך הזה, עשיתי את התהליך הזה כאילו. יש, לא נורא, ויש, תתרכזי, יש, לא נורא אם אני אמות, ויש, אם אני אמות, זה טוב לי באותו מידה. שני דברים שונים. אוקיי, לזה לא הגעתי. יפה. שתגיעי למקום שבבחינתך, לרעוב למוות, ולמות ביסורים קשים, בסדר? זה טוב בדיוק כמו לחיות הרבה שנים, ואז למות ביסורים קשים, בסדר? שתגיעי לעולמות בלי ביסורים קשים, בסדר? שתגיעי לזה, זה ישחרר אותך. זה הרעיון. אז עוד פעם. ואחר כך תוכלי לבחור לעשות, רוצה, לא רוצה, שרק בחירה. אז אני עושה את מה שאתה אומר, בשכל. אז בשכל כביכול אני מגיעה להבנה הזאת. כלומר, של לא משנה, זאת אומרת, ממקום כזה, שלא משנה אם זאת עינוח למות מרעב או להיות... אני לא אומר שזה לא משנה. אני לא אומר שזה לא משנה. אני אומר שזה משנה וזה טוב. אני לא אומר שלא יקרה לך שום דבר רע מזה שתמותי ברעב. אני אומר שאת צריכה להיות בחוויה שאם תמותי ברעב, קרה לך הדבר הכי טוב שרצית אותו אי פעם. לא משנה לי אם יקרה לי דבר רע, משנה לי ואני רוצה את זה. לא מצליחה להגיע לדבר... אני אמרתי שאת מצליחה? רק הבנת למה את לא שם? הבנתי, אז מה אני צריכה לעשות כדי לעשות? להיות שם, כי אני לא... אני שואל את עצמך למה אני לא רוצה את זה. למה אני לא רוצה למות ברעב? בסדר? ואם תשאלי את זה מספיק פעמים, אז בסוף תביני שאת אלוהים. אז הכל טוב לך, הבנת? ואז את משוחררת מבפנים, ואז כאלוהים את נמצאת בתוך העולם הזה, וחיה את החיים כרגיל. אני לא צריכה חוויה חיצונית שתביא אותי להרגשה, אלא מה שאתה אומר זה בעצם להיות בהבנה, ואז תהיה חוויה. אם תביני שאת בוחרת את הכל,
אז תחביא את זה אחרת. הבנו את זה? שאלות על זה? זה באמת נכון, את בוחרת אם לעבוד או לא לעבוד. לא, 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 לא. היא יכולה להגיד, אני לא בוחרת. היא יכולה להגיד, אני בוחרת אם לעבוד או לא, אבל אין לי בחירה כי אני חייבת לעבוד, אני חייבת את הכסף. אבל היא צריכה לשנות את התשובה. היא צריכה, מה שדיברנו אתמול, איתך על הכסף דיברנו, אותו דבר. צריכה להבין שהיא אלוהים הראשון, ושהיא מחליטה את כל מה שקורה. שהיא תהיה בחוויה כזאת, אז זה כבר לא נחת בעיה עם זה. זה כבר לא משנה לך. זה מה שאני אומרת, שהייתה לי אשליה שהגעתי למחבריה. אז הנה, גילית שלא הגעת. ופתאום הגיעה הסיטואציה שטק, זה לא הייתי בפוק, זה... אז היא אלוהים היא מחליטה אם לעבור. מה? היא אלוהים היא גם מחליטה אם לעבור. היא צריכה לחוות שיהיה אלוהים באופן מוחלט. כי אם אתה אלוהים, אבל אתה לא עד הסוף אלוהים, זאת אומרת, אני אלוהים, אני מחליט אם לעבוד או לא, אבל אני לא עד הסוף, כי אני חייב משהו. היא צריכה להיות משוחררת לגמרי. זאת אומרת, שלעבוד או לא זה רק דוגמה קטנה מתוך האלוהות. היא צריכה להיות משוחררת לגמרי, שמבחינתה, היא מחליטה אם תהיה שמש או גשם. אוקיי.